היי חברים, לי קוראים אמיר ואני מדריך טיולים בברלין. בסרטון הזה רציתי להזמין אתכם להצטרף אליי לסיור הקלאסי, שידוע גם כהסיור של המיטב של ברלין, שבו בעצם נעבור ונבקר בין כל האתרים החשובים והשווים באמת שיש לברלין להציע. בכלל, תראו, אני מדבר איתכם עכשיו, כן? 28 מעלות בחוץ ויורד עליי גשם, וזה היופי של ברלין. כן, הקיצוניות הזו מצד אחד לצד שני, כן, מצד אחד עיר מאוד מאוד ליברלית, מאוד פתוחה, אבל מצד שני עיר מאוד מאוד מאופקת, מאוד סגורה. עיר שקיבלה מלא מלא מאגרים מזרח תיכוניים אל מול התרבות היקית, הגרמנית הזאת, כן, המסודרת. אז בין יתר האתרים שנבקר בהם כמובן זה יהיה הרייכסטאג, מה שנקרא הפרלמנט הגרמני, או מה שאז היה מקום כינוסם של המלכים והאצילים שדנו אז בבעיות המדינה. כמובן שגם נבקר ונעבור בשער ברנדנבורג, אחד אולי מהסמלים הכי מזוהים היום עם העיר ברלין. נעבור באנדרטת השואה ונשמע את הסיפור המדהים שלה. נבקר כמובן גם בבונקר של היטלר ונשמע על ימיו האחרונים של הצורר הגדול. כמובן שגם נשמע על אחד מניסיונות ההתנקשות הראשונים בהיטלר, סיפור הירואי מאוד של איש אחד גרמני משולי החברה שהעז נגד כל הסיכויים. נבקר כמובן גם בבניין שאז שימש את הלופטוואפה, את חיל האוויר הנאצי הגרמני, והיום בכלל משמש משהו אחר לגמרי. נבקר גם בחומת ברלין ונשמע את הסיפור אולי ההזוי ביותר שלה, של איך היא קמה, ואולי אפילו יותר מצחיק על איך היא נפלה. נטייל גם לאורך הפרידריכשטרסה, אחד מאזורי הקניות הידועים של אזור המזרח, וכמובן אולי באחת הכיכרות היפות בברלין שנקראת ז'נדרמנמרקט, כיכר השוטרים, ומה הקשר בכלל לכיכר של שוטרים. ומנגד ובמרחק של כמה מטרים, לא תאמינו, נמצאת לה הכיכר השנויה ביותר במחלוקת בברלין, והיא כיכר הספרים. ועוד המון המון אתרים, חלקם גלויים, חלקם נסתרים, ולא רק. חברים, במהלך הסיור אני וחבריי המדריכים נוהגים לתת המון המון טיפים והמלצות על הופעות, על מסיבות, על ברים, על בתי קפה מיוחדים, על מוזיאונים, גלריות, מסעדות, כמו למשל איפה הנקניקייה הכי טעימה בברלין. כן, כן. עכשיו תראו, בואו, זה לא סוד שלכל האתרים שכרגע ציינתי אתם יכולים להגיע לבד. כן, אתם יכולים להגיע באופן עצמאי. בסדר, אבל בואו, סיור ייתן לכם הרבה יותר מאשר לעשות וי על אתר כזה או אחר, או להצטלם איתו סלפי. כן? בואו ניקח לדוגמה את האתר שבו אני נמצא עכשיו, כן? אנדרטת השואה. אם הייתי מגיע לכאן אני באופן עצמאי, ללא שום רקע או ידע כלשהו, הייתי יכול לפספס את המקום הזה בענק, כן? ואני אסביר. בואו נתחיל עם זה שהמקום יראה בכלל כמו איזה מבוך ענקי שילדים משחקים בו ועליו, כן? מעבר לזה אין כאן שום שלט שאומר מה זה לעזאזל, כן? ומעבר לכל זה, אם אני לא הייתי לוקח סיור, הייתי יכול לפספס את כל הרקע ההיסטורי ואת כל הסיפור הנפלא שעומד מאחורי האתר הזה. למשל, מי זו האישה המסתורית שלחמה 12 שנים על מנת להקים כזה אתר כל כך גדול בלב ברלין? או למשל, מי זה האדריכל שקיבל עצמו את עול הבנייה? למה הוא בכלל בחר להשתמש באבן ולא באיזשהו חומר גלם אחר? מה קרה לאבנים האלה תוך כדי בנייה? מה גילו עליהם? או למשל גם כמה אבנים יש כאן? והאם יש קשר או אין קשר לכמות האבנים כאן? בכל השאלות האלה ויותר מזה אפשר לקבל ולגלות רק בסיור. הסיור הקלאסי, כמו כמעט כל שאר הסיורים שלי, יוצא בשעה 10 בבוקר מנקודת המפגש בכניסה לתחנת הרכבת של גן החיות, שנקראת הצואולוגישר גרטן, בכל ימות השבוע למעט ביום שבת. אז לא לשכוח להיכנס כבר עכשיו לאתר שלי שנקרא אמיר בברלין, ופשוט להירשם ולשריין לכם מקום בסיור הבא.